כל בוקר אני קמה בבוקר לאימון בוקר. את קרובה לקו הגבול, שבויה כשמו של המדבר. היתרון באקדמיה זה שהכל קרוב, שאפשר לשלב בין חברים, כדורסל, בית ספר, ומאוד נוח להגיע ממקום למקום ולא צריך לבזבז את הזמן בנסיעות. על קו המים והשנות עבר. החיים שלי פה הם סביב הכדורסל והמועדון, אבל זה לא פוגע לי בלימודים ובחיי החברה. המעבר לאקדמיה נתן לי את האופציה להתאמן ברמה יותר גבוהה עם שחקניות יותר טובות. אני גרה במקום שאין בו כל כך כדורסל, אז עברתי למקום שהכדורסל מאוד מפותח ואני יכולה להתרכז גם בכדורסל וגם בלימודים, שהכל מרוכז במקום. החברות בקבוצה הן חברות לחיים, ההצלחה שלי חשובה להם, ההצלחה שלהם חשובה לי, אנחנו תומכות אחת בשנייה ועוזרות אחת לשנייה להתקדם כמה שאפשר. לפני המעבר לאקדמיה היו קצת חששות לעזוב את הבית, את המשפחה והחברים, אבל ההורים שלי מאוד תמכו וזה משהו שמאוד רציתי. פה סביבה מאוד תומכת שעזרה לי ועכשיו טוב לי פה ואני שמחה שעברתי לפה. אני מרגישה שאני מאוד מתקדמת מקצועית, אני מתקדמת מאימון לאימון. האקדמיה נותנת לי את הכלים ואת השקט כדי להגשים את החלום ולהגיע לרמות הכי גבוהות שאפשר.